קבלו עובדה. אין באמת שיטה בטוחה לזכות בלוטו. אבל יש דרך בטוחה להגדיל את הסיכויים. והאמת, לא צריך להיות איינשטיין בשביל להבין אותה. צריך פשוט לשלוח יותר טפסים. אז אפשר לשלוח בכל הגרלה מלא טפסים במלא כסף. או שאתם יכולים לשלוח עם חברים. לכן הקמנו את שווה שווה, מועדון הלוטו הקבוצתי היחיד שבו אתה בוחר את מספרי המזל שלך שנשלחים באופן קבוע יחד עם המספרים של שאר חברי הקבוצה. במידה והמספרים שלך עולים בגורל, אתה מקבל 50% מסכום הזכייה, 40% מתחלקים לשאר החברים, ו10% הולכים למועדון. בשיטה כזאת מובטחת זכייה גם אם לא זכית במספרי המזל שבחרת. ככל שהקבוצה גדולה יותר, הסיכויים של הקבוצה גדולים יותר. בקבוצה של 100 איש, הסיכוי גדל פי 100. קבוצה של 200, פי 200 סיכוי, וכן הלאה. פשוט לא? עם שווה שווה, אתם משתתפים בשתי הגרלות לוטו בשבוע, שזה 8 הגרלות בחודש, 96 בשנה, כפול הטפסים של כל חברי הקבוצה. הצטרפו עכשיו ללא התחייבות בטלפון כוכבית 3355, באתר או באפליקציה, והשתתפו בהגרלה חינם. שווה לא?